אחרי כמעט שנה וחצי של זומים, ועידת השלטון המקומי לחדשנות נראתה כמו כנס מחזור מחודש. לצד יריד עם טכנולוגיות לצרכים אורבניים, ראשי הרשויות המוניציפליות בישראל ייחדו שוב כוחות כדי לדון באתגרים הבוערים שעל הפרק, שנוגעים לכל תושב. רצון שלנו לחבר בין שני דברים, בין הוועידה לבין המוני אקספו, תערוכת טכנולוגיה וסמארט ודיגיטל סיטי, שהתכלית שלה היא יותר אמצעים טכנולוגיים, יותר התייעלות, ולפנות יותר משאבים כדי להשקיע אותם בחינוך, בתרבות, בפנאי, וכך בעצם לייעל את השירותים לתושבים. טכנולוגיה זה רמזור חכם, זה אפשרות שלו שנראה שמד המים עלה בצינורות, אנחנו יכולים לטפל בזה, אנחנו יכולים לטפל, לא להתחיל לנסוע לפחי השפעה, לא חזור. כל הנושא הזה של פיתוח טכנולוגי זה העתיד. אחד הזרזים הגדולים ביותר לחדשנות היה דווקא הקורונה. הקיפאון הכלכלי, הסגרים והריחוק החברתי חייבו חשיבה מחוץ לקופסה ומציאת פתרונות זמינים ומהירים. שמתי לעצמנו כיעד תוך 3 שנים להפוך להרבה יותר דיגיטלית, הצלחנו לעשות את הכל בשנה. אנחנו גם רואים את זה מול התושבים שלנו, בכל התשלומים ובכל הדברים האלה, שגם הם עצמם היום הרבה יותר דיגיטליים. את יודעת, היית אומרת לאבא שלי פעם לעשות שיחת זום, הוא לא היה מבין מה זה. היית אומרת לו פעם לשלם באייפון את החשבון ארנונה, אם הוא לא שלם, הוא לא מבין משהו. פתאום היום הכל קורה, הכל קיים, הכל נגיש. אפרת, בימים הראשונים, כיכבה בראש מצעד ההדבקה. וקראו לשכונה שבה נדבקו כל התושבים, גבעת הקורונה. ובעצם בשלושה ימים הראשונים, כמות הבדיקות שעשינו באפרת הייתה שווה לכל העיר ירושלים, למרות שמספר התושבים אצלנו הוא 1%, כי פיתחנו מנגנון של בדיקות מהירות, והמדינה שכפלה את זה. פתחנו כמעט כל ערב ערוץ של פייסבוק לייב, שבו אני יושב מול המצלמה, שומע שאלות מהתושבים ומגיב. עשינו את זה סימולטנית בעברית ובאנגלית. בסוף אתה מבין שהפצת המידע מורידה הרבה מאוד חששות. שתלנו בשנתיים האחרונות ובעיקר ריאצנו, זה בתקופת הקורונה, של סיבים אופטיים, ששלחו זרועות גם למוסדות החינוך וגם למשרדי העירייה. תושב לא היה צריך לצאת מהבית. האפשרות הזאת נתנה לנו גם כן לציב 450 מצלמות גם מבחינת ביטחון. בתקופה הזאת, שאנשים לא היו ברחוב, תחושת הביטחון ירדה. 450 מצלמות עובדות בסגנון של יכולת לאתר גם רכב חשוד, לאתר גם אדם שיש איתו בעיה, וכל הנושא הזה וכל המרכיב הזה יצר לי גם את הביטחון. אנחנו ביקשנו שיביאו מתחמי חיצונים אלינו, וכל דבר שהיה בסמכותנו הבלעדית הובלנו, כי ראינו את התושבים שלנו בעיניים, ראינו את המצוקות בעיניים, וידענו גם מה לדרוש ולבקש מהממשלה. מצב חירום הבא חייב שולחן עגול עם ראשי הרשויות. כלומר, קחו את ראשי הרשויות, שימו אותם בשולחן עגול, והיום זה גם פשוט בזום, תשמעו את הקול של השטח. זה הדבר. חס וחלילה, המשבר הבא, ראשי הרשויות חייבים להיות שותפים בפתרונות. אל תנחיתו מלמעלה. כשאתה לא מנחית מלמעלה, אז יש באמת איזשהו פתרון, איזשהו משהו שהוא גם טוב, כי אחרת סתם אתה זורק כספים ומשאבים לחינם. אנחנו בשנתיים האחרונות נמצאים מתחת לאלונקה, סוחבים את הדבר הזה, בלי תקציב. אנחנו גם אלה שבסוף האופרטור האמיתי, מי שמנהלים בשטח את החיים של התושבים יום-יום. הממשלה יכולה להתעסק ברגולציה, לא להתעסק בעבודה בשטח, כי היא לא מחוברת לשטח, ואנחנו מחוברים לתת את השירותים הטובים ביותר.